Gregory Brothers, and this World Environment Day, we are dialed in to beat plastic pollution. And no, it's tabadio. And then the plastic, the animal is this. And so I made a decision in that moment. I was going to stop using plastic. זה כבר מתחיל להישמע כמו סיסמה שחוקה. פלסטיק, פלסטיק, פלסטיק. צריך למחזר, לצמצם, לנקות, לפנות, להגביר מודעות. כל כך הרבה רעיונות, מטלות. אבל בקרב הלא נגמר הזה, בין האדם לפלסטיק, בין האדם לבין עצמו, יש בינתיים רק מפסידים. קשה להאמין לתמונות האלה. 80 שקיות ניילון הוצאו בתחילת השבוע מגופו של לוויתן אומלל, שגסס במשך 5 ימים על אחד מחופי תאילנד. 80 שקיות שסתמו לו את מערכת העיכול והרגו אותו, לאט ובאכזריות. אם תרצו, אות מצוקה ממעמקי הים. I work on a boat. I see a lot of marine life. Some of it is affected. We see fish with ring pulls around their neck. It's terrible. לרגל יום הסביבה הבינלאומי ויום האוקיינוסים שחלו השבוע, יצאו אנשים בכל רחבי העולם, תושבים מפורסמים וגם פוליטיקאים, לנקות קצת את החופים. Ono što je važno je u stvari da sam mislila da je dobro da vlada pre svega da prime. Primer građanima da čistiti nije sramota, da je to jedan vid patriotizma i da je važno da sačuvamo za buduće generacije što čistiju Srbiju. הנתונים מפלצתיים. בכל שנה נשפחים אל הים 8 מיליון טונות פלסטיק. כיום יש בימי כדור הארץ כ-150 מיליון טונות פלסטיק. מחצית מהכמות מוצרים חד פעמיים. הם הורגים בכל שנה יותר מ-100 אלף בעלי חיים ימיים. We have found across the whole race so far only 2 spots where there was no microplastic concentration. That's shocking. That's absolutely shocking. We had no idea when launching this program if we could find any microplastic. תכירו את האי השני בגודלו בעולם. אין לו שם של ממש, אז פשוט נקרא לו אי הזבל. הוא נמצא בין קליפורניה להוואי, יותר מ1.5 מיליון קילומטרים רבועים של, ובכן, זבל צף. 3 פעמים השטח של צרפת, 2 טריליון חתיכות פלסטיק במשקל 80,000 טונות. והאי הזה רק הולך וגדל. היום המצב באוקיינוסים הוא קשה מאוד. יש היום למעשה יותר חתיכות פלסטיק באוקיינוס מאשר מזון לחיות שחיות בו. זאת אומרת, הסבירות שחיה תאכל היום חתיכת פלסטיק היא ממש ממש גדולה, וזה באמת מה שקורה. הים התיכון הוא לא שונה מהימים האחרים. אולי אפילו המצב שלו יותר בעייתי מכיוון שהוא אגן סגור, ולכן התחלופה של המים בים התיכון היא לא כל כך מהירה. We can't just press a button to solve the world's plastic problem. Then how do we do it, Prof? We're going to have to do it the old-fashioned way. לחיצת כפתור לא תפתור את הבעיה, השאלה מה כן. והנה דווקא יש סימנים של התפקחות לפחות באירופה. בימים אלה עמלים באיחוד האירופי להעביר שורת חוקים, אפשר לומר חסרי תקדים. באיחוד הכינו רשימה שחורה של המוצרים הנפוצים ביותר, בראשם קשים, מקלוני אוזניים וכלי אוכל חד פעמיים. הכוונה, לאסור לחלוטין מחירה של המוצרים האלה בתוך 3 שנים. אשר לסקיות ואריזות, כאן תבוא חקיקה שתטיל את עלויות הטיפול בפסולת על היצרניות. רשת המרכולים הגדולה בדנמרק, לידל, הודיעה לא מכבר כי תחליף את אריזות הפלסטיק של מוצריה באריזות מחומרים מתכלים. We are at risk of choking our oceans in plastic, with a knock-on effect on our food chain and human health. Citizens really care about this. The Eurobarometer tells us that 87% of them are concerned about the impact of plastic pollution on the environment. It's in the air, it's in our oceans, it's in our food, and also in our body. בלונדון חשפו השבוע פסל לעשוי מ15,000 בקבוקי פלסטיק שנאספו בתעלות העיר, להמחיש בדרך אומנותית את המצוקה. אבל המצב בתמזה טוב יחסית למה שקורה במדינות המתפתחות של דרום מזרח אסיה. הודו, תאילנד, אינדונזיה והפיליפינים, יצרניות הפלסטיק הגדולות בעולם. שם הזיהום מגיע לממדים בלתי נתפסים והמודעות אפסית. ยังไม่เห็นแผนร่วมด้วยซ้ำนะเพราะว่าในเรื่องของอาเซียนเองเนี่ย
ขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำแต่แอคชั่นแพลนจริงๆเนี่ยเรายังไม่เห็นว่ามันจะทำยังไงเพื่อที่จะนำไปสู่การลดร่วมกันได้จริงๆกิจกรรมชุมเลวของรัฐบาลของรีกูลาซีของกฎหมายของธุรกิจที่ต้องเปลี่ยนแปลงการดำเนินการของมันและคำว่าของผู้บริโภคของเราในสิ่งที่เราทำกับผลิตภัณฑ์หรือการใช้สินค้าของเราซีนพัฒนาในปีที่ผ่านมาเป็นขี้ยาของประเทศตะวันออกและสกิมลิคลอตต์ตับโซลต์ของพวกเขาแต่ก็มีสินค้าที่มีอสהבעיה היא בהבנת הבעיה. הפלסטיק הוא לא האויב, אנחנו פשוט לא יודעים איך להשתמש בו. בכל שנה צורך המין האנושי חצי טריליון שקיות ניילון. חצי טריליון. כל שקית נשארת על הכדור שלנו 500 שנה. אפשר לייצר פלסטיק וגם להשתמש בו, אבל הקלות הבלתי נסבלת של השלכתו לאשפה היא שהביאה אותנו לזה. היום יש תחום חדש שמדבר על פלסטיק שעשוי ממקורות צמחיים שמתפרק בתנאים מסוימים בצורה כזאת שהוא בכלל לא משאיר אחריו שאריות, חיידקים שיכולים לפרק את הפלסטיק ולהחזיר אותו למצב הטבעי שלו, שזה בעצם נפט. אז עובדים היום גם על פתרונות כאלה וגם על שימושים נוספים בפסולת של הפלסטיק. זרמי האוקיינוסים הם מערכת פיזור מושלמת לפסולת הצפה. ממש השבוע בישרו לנו חוקרים כי הפלסטיק כבר הגיע עד אנטארקטיקה, הרחוקה אלפי קילומטרים מכל יבשה. החוקרים אספו דגימות מים וגילו עשרות כימיקלים מסוכנים. שלא יהיה ספק, מדובר במשבר של ממש. משבר שמשנה לאט ובעקביות את כדור הארץ והופך אותו למשהו רחוק לחלוטין מהכוכב ההוא שאנחנו מכירים.